Salut à tous, bienvenue, nous sommes sur le toit de l'hôtel au 10e étage exactement, vous allez tout savoir, Business Lounge de l'hôtel d'Anne Carmel, un endroit de rêve, voilà, sur la terrasse, il fait chaud, mais on s'en fiche, on profite, en tout cas on vous fait profiter de cette vue magnifique et puis on a une super rencontre maintenant, une personnalité à vous présenter, il s'appelle Ethan Pardo, il est, on va dire, l'un des responsables de Sarona Partners, un nouveau concept dont on va parler tout de suite pour les start-upers, on va dire, pour les businessmen, pour ceux qui veulent monter leur entreprise et faire surtout de Haïfa, il y a une ambition derrière ce projet, faire de Haïfa la capitale du nord des start-up. Voilà. Shalom, Shalom Ethan. Bonjour. Qui a fondé ce projet et comment cette aventure incroyable a commencé? יפה. לפני 4 שנים עלה לישראל יהודי צרפתי בשם פיליפ בועזיז, שהוא בעצם יושב ראש ומייסד של פרודוור העולמית, חברה שנסחרת היום בבורסה הצרפתית ב-200 מיליון יורו. הוא עלה לישראל ואמר שהוא רוצה בסופו של דבר לפתח את האקוסיסטם הישראלי של סטארט-אפים. בסופו של דבר המטרה הייתה לתת פוש לסטארט-אפים בזירה הבינלאומית, ואז הוא בעצם התחיל ויצר קרן הון של השקעות, קרן הון סיכון שמשקיעה בסטארט-אפים. הוא התחיל לחבר עוד אנשים לדבר הזה, זה התחיל כ-family venture, ולאחר מכן זה התחיל להתקדם ולהתפתח לעוד ועוד השקעות. Alors, grâce à ce Philippe Boisiz, qui est un businessman français, qui a fait son alia, qui a investi, on va dire, ici, pour permettre à des startups de se développer. Alors, on comprend pas très bien parce qu'on parle de la Startup Nation. Les startups se développent ici. Est-ce qu'il a un autre objectif que celui-là? בסופו של דבר, אנחנו רואים שיש איזושהי תקרת זכוכית לסטארט-אפים ישראלים לזירה הבינלאומית. היום סטארט-אפ שרוצה להגיע לשווקים הבינלאומיים, להגיע ולעשות ביזנס בזירה הבינלאומית, זה מאוד מאוד קשה ומורכב לו. המטרה שלנו בסופו של דבר, זה לייצר ולהצמיח עוד סטארט-אפים. כיום יש סך מסוים של סטארט-אפיסטים, אנחנו רוצים להגיע לסך יותר גדול, ושלא ירוצו לעשות את האקזיטים שלהם, אלא יבססו ויפתחו את העשייה שלהם כאן בישראל. Beaucoup de gens qui pensent que effectivement c'est pas dangereux que toutes ces startups soient vendues à l'étranger et que eh bien des techniques du savoir-faire typiquement israélien soient vendus à d'autres, à des multinationales. Et d'autres disent que ça suffit, il faut qu'on commence à garder notre richesse ici. C'est ça la vision de Philippe Boisiz. אחד הבעיות שיש לנו, זה שבסופו של דבר הרבה מאוד טכנולוגיות כבר לא נשארות בידיים שלנו. תנובה, החלב שאנחנו שותים בבוקר הוא בבעלות סינית. ועוד ועוד דוגמאות לדבר הזה. החברות סטארט-אפ הקטנות נמכרות, ובסופו של דבר מרכזי הפיתוח בישראל מצטמצמות, מקומות תעסוקה הולכים ודלים, ואנחנו רואים פתאום עולים חדשים שעלו לישראל לבוא ולעבוד פה, אומרים להם בעצם המפעלים הם אצלכם במדינות. ולכן אנחנו באים ואומרים שאנחנו רוצים שהסטארט-אפים יבססו את העשייה שלהם כאן בישראל. Garder notre savoir-faire et notre, on va dire, notre force ici. Que les startups ne se vendent plus, en fait. Vous voulez garder ici, capitaliser ici. נכון. ולכן חשוב להגיד שיש לנו אקוסיסטם רחב. יש לנו קרן הון סיכון שמשקיעה בסטארט-אפים. יש לנו אקסלרטור, שאנחנו בסופו של דבר לוקחים סטארט-אפים בתחילת הדרך, סיגמה לאבס, לוקחים סטארט-אפים צעירים ועוזרים להם, ויש לנו את 365X, שזה הסקייל-אפ, אנחנו לוקחים סטארט-אפים עם מוצר, ועוזרים להם להגיע להסכמי הפצה בינלאומיים, עם כל התאגידי הענק, תאגידי ההפצה הגדולים בעולם, סיילפורס, טק דאטה, פרודוור, מייקרוסופט, סטארט-אפים ישראלים יכולים להגיע להסכמי הפצה בינלאומיים עם כל העולם מכאן, מישראל. C'est ça le חידוש, c'est ça la nouveauté. זה לא רק זה, זה מתחבר להכל. האקוסיסטם הזה יש בו גם, יש לנו את זרוע המדיה, גיק טיים. המטרה שלנו בסופו של דבר, עכשיו אנחנו מתרגמים את גיק טיים לאנגלית, שגם בעולם ידעו כל הזמן על הסטארט-אפ ניישן הישראלי כל הזמן.
ועוד חברות בעולם יחתמו הסכמי הפצה עם הסטארט-אפים הישראלים. Alors, il y a beaucoup de sociétés israéliennes, beaucoup de startups qui ont du mal à se vendre à l'étranger, qui ont du mal à pénétrer, en tout cas vendre leurs produits, ce sera plus juste à l'étranger, parce qu'ils ne connaissent pas la mentalité sur le marché européen. Et parfois, ils chutent pour rien, en fait, pour des broutilles. C'est ça aussi ce que vous allez leur apporter? המטרה שלנו בסופו של דבר, והיתרון שבסופו של דבר פיליפ, שמגיע מאירופה, שמגיע מחול, ובסופו של דבר מחבר את כל התאגידים הבינלאומיים לחברות האלה, הוא בא ומלווה את חברות הסטארט-אפ הישראליות יד ביד, עד שיגיעו להצלחה שלהם. וזה הסיבה שאנחנו פותחים עכשיו גם תוכנית בניו יורק. Comment vous ouvrez la même chose que ce que vous avez fait à Haïfa, à New York? ספר חיפה, זה נמצא עכשיו במרכז, אבל בסופו של דבר אנחנו רוצים גם להביא את זה לחיפה, אבל בסופו של דבר המטרה היא לפתוח תוכנית 365 בניו יורק, עכשיו היא כבר נפתחה וסטארט-אפים ישראלים יכולים להצטרף. המטרה שלנו זה לקחת סטארט-אפים ישראלים למשך חצי שנה, שבסופו של דבר יצטרפו לכל התהליך הזה, יבואו לשם ואנחנו נחבר אותם תוך כדי לכל התעשייה הבינלאומית. Vous avez parlé du centre du pays où vous vous trouvez, bien sûr, mais vous êtes aussi à Haïfa avec le Sarona Space. Est-ce que vous pouvez nous dire pourquoi cet homme d'affaires a choisi Haïfa? חשוב להגיד, היום אנשים בעולם קוראים נתונים ורואים מה? אין הרבה אחוזים מהסטארט-אפים שנמצאים כאן בצפון. אבל אנחנו באים ואומרים משהו אחר, שאנשים לא יודעים. ה-R&D המוביל בעולם נמצא כאן בחיפה. הופה, יש לנו משהו חדש. וזה דבר שאנשים צריכים לדעת. פיליפס כאן, אינטל כאן, מייקרוסופט כאן, אפל כאן, גוגל כאן. התאגידים הכי גדולים נמצאים כאן בחיפה. טכניון, המוביל בעולם, נמצא אצלנו בחיפה. Vous travaillez aussi avec נכון, יש לנו שיתופי פעולה עם חברות והמוסדות האקדמיים, ואנחנו רוצים עוד להרחיב את הדברים האלה, וזה דברים שאנחנו כרגע מבשלים ומנסים, אבל זה האקוסיסטם החיפאי, זה לא רק אנחנו, כל האקוסיסטם החיפאי הזה הוא מוביל. למה? כי יש פה הרבה מוסדות אקדמיים, יש כאן 3 בתי חולים, כמה ערים במדינת ישראל יש להם 3 בתי חולים? רמב"ם, בני ציון, כרמל, בתי חולים מתקדמים. רמב"ם בונה עכשיו את מגדל החדשנות שלו, פה בחיפה. הולך להיות 40 קומות של חדשנות רפואית. הולך להיות פה טכניון מוביל, כל פעם עוד פקולטות נפתחות. MBA בינלאומי. ובסופו של דבר אנחנו באים ואומרים, זיהינו את הפוטנציאל הזה. זיהינו את הפוטנציאל שקיים כאן בחיפה, ואת הערך המוסף שניתן לייצר פה. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire pour faire partie, on va dire, partie de votre pool, on va dire ça comme ça? Il faut une certaine taille, il faut exister depuis longtemps, vous avez des critères spécifiques pour accueillir certaines startups ou non? אז חשוב לי לחלק. יש לנו את סרונה ספייס, פתחנו מתחם 1,400 מטר בלב העיר התחתית של חיפה, במטרה מאוד ברורה. לעשות בוסט לביזנס, שם אנחנו והאקוסיסטם שלנו הולכים לשבת. גיק טיים, המותג הגדול של התקשורת הולך לשבת במתחם הזה, פרודוור הולך לשבת במתחם הזה, האקסלרטור שלנו סיגמה לבס הולך לשבת במתחם הזה. המטרה שלנו זה שעוד חברות ועוד אנשים ישבו במתחם הזה ויצטרפו לדבר. כל אחד יכול לשבת במתחם, שכירות לכל דבר ועניין, אבל האקסלרטור של סיגמה לבס, שאנחנו פותחים אותו ב-12 לאוגוסט, כאן, פעם ראשונה שסיגמה לבס מגיעים לצפון, זה סיפור ענק ומדהים. בסופו של דבר אנחנו לוקחים סטארט-אפים וממיינים אותם. למה אנחנו עושים מיון כל כך אינטנסיבי? כדי להגיע לשכבה הטובה ביותר של הסטארט-אפיסטים, כדי להגיע למצב שאנחנו מביאים אותם ליכולת שיגייסו הון. 80% מהבוגרים של התוכניות שלנו מגייסים כסף. זה לא עוד אקסלרטור בשביל הפן, זה לא עוד 5 חודשים שבהם יש השערה, שהם באים ל5 חודשים ולא יודעים מה יצא מזה. הנתונים שלנו מוכיחים 80% מהבוגרים שלנו מגייסים כסף, וזה אומר שברגע שהוא גייס כסף הוא יכול להתחיל להתפתח ולגייס עוד עובדים. והמשימה שלנו כעיר ושלנו כסרונה זה שהסטארט-אפים האלה גם יישארו כאן בחיפה, כי בחיפה יש את האקוסיסטם הזה ויש להם יכולת להתחבר לכולם. Il n'est pas obligé d'aller à Tel Aviv pour ouvrir sa start-up, on peut rester à Haïfa. וזה בדיוק המשימה, ואני אומר, אני קם בבוקר היום,
וביחד עם כל השותפים שלנו, לבוא ולהגיד לאנשים, נגמרו הימים של מדינת תל אביב. גם בחיפה יש קרנות הון סיכון, גם בחיפה יש תאגידים גדולים ושיתופי פעולה גדולים. אנחנו נדע לעזור לכל חברה שמגיעה לפה להצליח. יש סיפור גדול בצפון, וחיפה היא מטרופולין של כל הסיפור הזה, ובסופו של דבר הצפון מתקדם קדימה, וזה המטרה שלנו גם, לדחוף את הסיפור הזה. Plus beau souvenir de Ethan depuis ce démarrage voilà, en trombe. האמת היא שאנחנו ממש פה בהתחלה. אנחנו לפני חצי שנה התחלנו לבנות את המתחם שלנו בעיר התחתית, והייתה פה אמונה גדולה. וזה חלוציות, לבוא ולהאמין שבצפון יכול להתפתח משהו ואפשר לפתח משהו. Alors, c'est très intéressant que vous ayez ouvert en bas de la ville. Le bas de la ville est un endroit où toutes les populations se mélangent et se fréquentent, vivent ensemble. Druzes, arabes chrétiens, arabes musulmans, juifs. C'était vraiment une volonté de votre part de vous installer en bas de la ville? חשוב לי לבוא ולהגיד שהעיר התחתית היום היא הסיפור האחר של חיפה. בעיר התחתית היום אפשר לפגוש יזמים, אפשר לפגוש הרבה מאוד הייטק, הרבה מאוד חברות שמתפתחות, חברת אוגורי, פרוטוטקס, עוד מתחמי עבודה שיש שם, יש שם סביבה יזמית, אקוסיסטם מאוד כיפי, המקום מישורי, הוא על הים, הוא ליד הרכבת, את האמת, זה מה שיכול להתחרות בזיזנגוף ובתל אביב, לא למונטן ודברים כאלה, העירוב שימושים. בעברית קוראים לזה, שיש מגורים לצד מקומות מסחר, ברים, פאבים, לצד מקומות תעסוקה, השילוב הזה, זה שילוב שהוא בריא, והוא מפתח אחד את השני. Alors, qu'est-ce qu'on peut vous souhaiter? Qu'est-ce que vous aimeriez réaliser, aller dans les 6 mois à venir? החלום שלי זה שעוד 6 חודשים אנחנו נשב פה על הנוף הזה, ואני אגיד לך, כל 1,400 מטר שלנו מלאים, יש סטארט-אפים חדשים שהגיעו אלינו מחוץ לחיפה, יש חבר'ה צרפתים שבאו ואמרו, יש תעשייה בישראל ויש תעשייה בצפון. Il y a de la place pour les Français qui ont envie d'entreprendre. יותר מהכל, דווקא בשרונה פרטנרס יש לכולם. רוב חברי ההנהלה של שרונה פרטנרס אינם עולים חדשים מצרפת או עולים מצרפת. אלכסנדר דיואן היא למנכ"ל שרונה ספייס, המייסד של כל הקבוצה, פיליפ בועזיז עולה מצרפת, ועוד אנשים, CFO של הקרן הון צרפתי, עוד ועוד שותפים אצלנו צרפתים. אל תפחדו לעשות את הצעד, ודווקא אצלנו אנחנו נדע לחבר, לעזור, להכיר, יש לכם קרקע פוריה לבוא ולהתפתח כאן. תודה רבה, איתן פרדו. להתראות. צ'או.